כמעט 10 שנים מתנהל מאבק להצלת עמק הצבאים. יש הישגים, אך בשטח לא נראה כל שינוי. עדיין ישנם גורמים רבים המנסים להתנכל לעמק היפהפה ובעיקר לחיות הבר. שפרה ספרה מביאה את גורלו של עמק הצבאים שמדרום לשכונה. שטח ירוק זה, המוקף בשכונות, בתים וכבישים סואנים, משתרע על שטח של 205 דונם. שטח זה נמצא באופן תמידי בסכנת הכחדה על ידי קרישי נדלן, יזמים, סוללי כבישים ועוד. השטח נקרא עמק הצבאים, פיסת טבע קטנטנה ויפהפייה, טובעת בתוך נוף אורבני. בואו ניכנס ונכיר את העמק מקרוב ואת דייריו. הגופים הירוקים ותושבי האזור נאבקים מזה כ10 שנים להציל את העמק וחיות הבר שבו, במטרה להפוך את העמק לשמורת טבע מוגנת ומטופחת. המאבק אכן הצליח, כמעט. הוועדה המחוזית בעיריית ירושלים אישרה את התוכנית להקמת פארק טבע עירוני, שיספק לתושבי העיר שירותי נופש ופנאי, תוך שמירה על הטבע עם שטח פתוח ומגודר לצבאים שנותרו באזור או לבעלי החיים האחרים. אך בפועל עדיין לא קורה דבר והשטח מוזנח, נטוש ופרוץ. לאחרונה התגלה חשש נוסף לגורלם של הצבאים בעמק, והפעם זה בא מכיוון כלבים טורפים החודרים לעמק וציידים. למרות שמכבי האש נמצאים בדיוק בפתחו של העמק, הם לא הצליחו לכבות את כל השריפה שפרצה בעמק בשנה שעברה. ואם כל זה לא מספיק, גם ב-2008 החל מאבק נוסף להצלת העמק, לאחר שבוקר אחד נחסמה הכניסה לעמק על ידי יזם בשם זכריה קהלני. קהלני טען שיש בידו חוזה חכירה ואישור שימוש בקרקע זה עליו הוא חתם. עכשיו כשאתם דוהרים בכביש סואן מבית הכרם לכיוון קניון מלחה או לדרום העיר, תארו לכם כי בצד כביש בגין עדיין מסתתרים כמה צבאים שניצלו וחשוב לשמור עליהם. ותשאלו את עצמכם מדוע קרישי הנדלנים למיניהם רוצים לכבוש דווקא את השטח הנפלא הזה בלב העיר?
האם ניתן עדיין להציל את העמק עם הצבעים מכל מרעין ומבישין? והאם נקום מחר לבוקר חדש ושונה בעמק הצבעים?